אילו בדיקות דם עשויות לסייע לתהליך האנטי-אייג'ינג, לדחות תהליכי זקנה? שלום, כאן קובי עזרא, המומחה שלכם לבריאות וכושר. למעשה, ישנם מספר בדיקות דם שיכולות לספק תובנות לגבי גורמים שעשויים להשפיע על תהליכי ההזדקנות והבריאות הכללית. בדיקות אלו יכולות לסייע בזיהוי חסרים תזונתיים, או חוסר איזון הורמונלי, מצבי דלקת ומצבים אחרים שעשויים לתרום להזדקנות מואצת. להלן מספר בדיקות דם עיקריות שכדאי לקחת בחשבון כשאנחנו רוצים לתכנן ולהיכנס לנישה של אנטי-אייג'ינג. אז הבדיקה הראשונה היא ספירת דם מלאה, Complete Blood Count או בקיצור CBC. הבדיקה מעריכה את הבריאות הכללית ומזהה הפרעות כגון אנמיה וזיהומים או מחלות אחרות. הבדיקה השנייה היא פרופיל שומנים בדם שמודדת את רמות הכולסטרול לרמות ה-LDL כולסטרול, אותו כולסטרול רע, את רמות ה-HDL כולסטרול, אותו כולסטרול טוב, ואת רמות הטריגליצרידים. רמות גבוהות של LDL כולסטרול וטריגליצרידים קשורים לסיכון מוגבר למחלות לב וכלי דם שעשויים להשפיע על תהליכי ההזדקנות של העורקים שלנו. כמובן כאן ישנם חילוקי דעות בין LDL מחומצן, יש גם בדיקות יותר אמינות שבודקות את גודל החלקיקים של ה-LDL, ככל שהם קטנים יותר הם שוקעים ביתר שאת בעורקים, אך זה אני מדבר כמובן בכללית. באדם בריא רמות ה-LDL כולסטרול צריכות להיות כאופטימליות ברמות של מתחת ל-100 מיליגרם לדציליטר דם, ורמות ה-HDL כולסטרול באדם בריא צריכות להיות כאופטימליות מעל 40 מיליגרם לדציליטר דם בגברים ומעל ל-50 מיליגרם לדציליטר דם בנשים. ככל שרמתו נמוכה יותר, כך ישנה עלייה בנטייה למחלות לב וכלי דם. ואציין שרמה אידיאלית ואופטימלית הכי טובה שאפשר להשיג במטרות לשמור או לשפר את האנטי-אייג'ינג היא בעצם רמה של 60 מיליגרם לדציליטר דם ומעלה. רמות הטריגליצרידים צריכים להיות פחות מ-150 מיליגרם לדציליטר דם, ולדעתי אפילו יש לשאוף אפילו מתחת ל-100. ובדיקה נוספת היא למעשה פאנל מטאבולי מקיף, או בקיצור CMP, שמספק מידע על בריאות הכליות והכבד שלנו, רמות סוכר מאוזנות בדם ומאזן האלקטרוליטים והנוזלים. בדיקה חשובה נוספת היא רמת ויטמין D. היות ורמות נמוכות של ויטמין D עשויות להשפיע על בריאות העצם, על תפקוד מערכת החיסון, ועשויות להיות קשורות לסיכון מוגבר למחלות כרוניות. באדם בריא רמות ויטמין D הן צריכות להיות בטווח של בין 30 ל-100 ננוגרם למיליליטר דם, ולרוב מטופלי אני ממליץ לשאוף להיות במקום טוב באמצע. כמו גם יש בדיקה של רמות הורמונים, אז יש את הפאנל של בלוטת התריס, שאלו הם בדיקות להורמוני בלוטת התריס, שכוללות את ה-TSH, שזה תיירואיד סטימולטינג הורמון, את ה-free T3, את טריאודוטירונין, ואת ה-free T4, טירוקסין. את הבדיקה הזאת עושים להערכת תפקוד בלוטת התריס. כמו גם יש את הורמוני המין, כמו למשל יש בדיקת אסטרוגן, פרוגסטרון וטסטוסטרון, גם DHEA, חוסר איזון בהורמונים אלה יכולים להשפיע על רמות האנרגיה, על מצב הרוח ועל הרווחה הכללית. כמו גם הורמון גדילה ו-IGF-1, אינסולין גרowth factor 1. רמות נמוכות של הורמון גדילה ו-IGF-1 יכולות להיות קשורות להזדקנות ולירידה במסת השריר. כמו גם יש בדיקה של סימנים דלקתיים כלליים, כמו למשל חלבון מגיב C או C-reactive protein או בקיצור CRP. רמות גבוהות שלו מעידות על תהליכי דלקת שתורמים להזדקנות מואצת ולמחלות כרוניות שונות. באדם בריא רמות ה-CRP הן בדרך כלל בטווחים של פחות מ-1 מיליגרם לליטר דם. הסיכון למחלות לב וכלי דם יהיה נמוך יותר, וסיכון ממוצע למחלות לב וכלי דם יהיו בטווח של בין 1 ל-3 מיליגרם לליטר דם, וסיכון גבוה יותר למחלות לב וכלי דם, שזה הרמה, הסמן הזה הוא מעל 3. כמובן, אני בעד להוריד את הרמה שלו למינימום האפשרי, אפילו ל-0.02, שזה דבר מאוד אידיאלי. רמות CRP יכולות להשתנות עקב גורמים שונים, כמו זיהומים, כמו מחלות, התקררויות וכו', דלקות, מחלות כרוניות ואורח חיים. כמו גם יש את רמות ההומוציסטאין, שזה מטאבוליט של חומצת אמינוציסטאין, ורמות גבוהות שלו עשויות להגביר את הנטייה, את הסיכון למחלות לב וכלי דם, גם למחלות אחרות כמובן. רמות גלוקוז בדם והמוגלובין מסוחרר, מה שנקרא המוגלובין A1C. אז בדיקות אלו מודדות למעשה את רמות הסוכר בדם ויכולות להשפיע על אבחון סוכרת או מצבים של טרום סוכרת. ויש לציין שאיזון רמות הסוכר בדם חיוני לבריאות הכללית ולאריכות ימים. באדם בריא רמות ההמוגלובין המסוחרר, ההמוגלובין A1C, רצויות שיהיו בין 4.5 ל-5.6 והעדיפות כמובן ל-4.5.
בדיקה נוספת היא בדיקה לתפקודי הכבד, שמעריכה את תפקוד הכבד, שכן לכבד תפקיד מרכזי בסילוק רעלים וחילוף חומרים במטאבוליזם שלנו. בדיקה נוספת היא שמעריכה עד כמה הכליות פועלות בצורה אידיאלית, שכן בריאות הכליות חיונית ביותר. אז ניתן לראות את רמות הקריאטינין, בנוסף ניתן לעשות בדיקת שתן למיקרואלבומין, ניתן לאבחן כך מחלות כליה, ואפילו לפני שרמות הקריאטינין מתחילות לעלות, זה עשוי להיות הסימן הראשון למחלת כליות, והימצאות של כמויות זהירות של חלבון מסוג אלבומין בשתן. ובדיקה נוספת היא בדיקה לחסרים תזונתיים, כמו למשל בדיקה ל-B12 ולפולט, לחומצה פולית. מחסור באחד מהם עשוי להוביל לאנמיה ולבעיות נוירולוגיות, במיוחד כמובן שאנחנו מדברים על B12. כמו גם חשוב לבדוק את המינרלים כמו מגנזיום, אבץ, אשלגן וסלניום, שהם מינרלים שמאוד חיוניים וממלאים תפקיד חשוב ותפקידים שונים במניעת תהליכי ההזדקנות, או צמצום יותר נכון תהליכי ההזדקנות, לשאוף לגיל אופטימלי ואידיאלי. כמו גם יש את המינרלים החשובים שיש לבדוק אותם, את התכולה שלהם בתזונה שלנו, כמו למשל מגנזיום, אבץ, אשלגן וסלניום. מינרלים אלה חיוניים ביותר ומתפקדים בתפקודים שונים בתחיית או איזון תהליך ההזדקנות, או צמצום תהליך ההזדקנות, יותר נכון אפשר לקרוא לזה. בדיקת דם נוספת היא אומנם בדיקה גנטית, למרות שאינה בדיקת דם לכשעצמה, היא בדיקה שיכולה לספק תובנות לגבי הנטייה שלנו למחלות שקשורות לגיל. ישנן בדיקות דם נוספות שיכולות להיות שימושיות להערכת גורמים נוספים לתהליך ההזדקנות והבריאות הכללית. הנה כמה בדיקות נוספות שכדאי לקחת בחשבון, כמובן שחלקם כבר ציינתי אותם, אבל יש גם כן חידודים גם בתוכם. למשל, בדיקה הראשונה שאני אוכל לציין היא בדיקה של אינדקס של אומגה 3, מדד שבודק את רמות חומצות השומן מסוג אומגה 3 בדם, שהן חשובות לבריאות הלב, לתפקוד המוח ולהפחתת תגובות דלקתיות בגוף. כמו גם, דיברתי עליו, חלבון מגיב C, C-reactive protein, אז יש בדיקה שהיא יותר רגישה, חלבון מגיב C ברגישות גבוהה, שנקראת HSCRP או Hypersensitivity CRP, שהיא מדידה מדויקת יותר של CRP, שמעידה על רמות נמוכות יותר של מצבי דלקת, שאולי לא יתגלו בבדיקות CRP סטנדרטיות. והרמה האידיאלית, לפחות לפי דעתי, היא כמה שיותר נמוך. יש לשאוף לרדת למתחת ל-0.15 בקירוב. כמו גם יש את הבדיקה שנקראת פריטין, שמודדת את מאגרי הברזל בגופנו, את המחסנים של הברזל בגופנו, כמו גם טרנספרין. רמות גבוהות ואו נמוכות של פריטין יכולות להעיד על בעיות בריאות שונות, כמו על מצבי אנמיה, לפני אנמיה וכו', או על מצבים אחרים כמובן. רמות של ויטמין K שחשובות לבריאות העצם ובריאות הלב וכלי הדם. כמובן שיש לנו את ויטמין K1 שחיוני לקרישת הדם, ויש ויטמין K2, מוכנים לחיזוק העצם, למניעת שתייה של סידן בעורקים וכולי, גם בכליות כמובן. כמו גם יש לבדוק את רמות האינסולין. למעשה הערכה של רמות האינסולין בצום יכולות לסייע להבנה של העמידות לאינסולין והסיכון להתפתחות של סוכרת מסוג 2. בדיקה נוספת היא בדיקה של שומנים בדם שמתקדמת יותר ומסייעת לספק לנו מידע מפורט יותר על גודל חלקיקי השומן והכולסטרול, שיכול לתת לנו הבנה טובה יותר של הסיכון להתפתחות של מחלות לב קרדיו-וסקולריות. כמו שדיברתי על LDL, אותו כולסטרול רע, יש לפעמים מצבים שהכולסטרול רע הוא ברמה גבוהה, ועדיין הבן אדם לא מפתח מחלות לב וכלי דם, מסתבר שיש בתוכו תתי קבוצות של LDL. כלומר, שרמות של חלקיקי LDL גבוהות, שהחלקיקים הקטנים יותר גבוהים, גם אם הוא תקין, לכאורה יהיה טרשת עורקים מוחשת. ואם החלקיקים גדולים יותר, אז הנטייה לטרשת עורקים יורדת. כמו גם יש את הבדיקה לחומצן מטיל מלונית, או בקיצור MMA, ורמות גבוהות עשויות להעיד על מחסורים בוויטמין B12 שחשוב לבריאות מערכת העצבים וליצירת אנרגיה. כמו גם יש את האפוליפופרוטאין B, או אפו-B בקיצור, שמודד את מספר החלקיקים ההטרוגנים בדם. הוא מספק הערכה מדויקת יותר של הסיכון הקרדיו-וסקולרי, לנטייה למחלות לב וכלי דם, מאשר בדיקה סטנדרטית של כולסטרול. בדיקת דם נוספת היא ליפופרוטאין A, או LPA, שהוא למעשה וריאנט גנטי של כולסטרול LDL, שיכול להגביר את הסיכון למחלות לב וכלי דם. כמו גם ניתן לבדוק בדם את רמות הקואנזים Q10, שחשוב ליצירת אנרגיה ובהגנה נוגדת חמצון שלו, ואציין שאלה שלוקחים את הסטטינים, רמותו של הקואנזים Q10 יורדת לעתים, ולכן לפעמים צריך כן לתת תוספת, תתאסף. כמו גם יש את ההורמון שנקרא אסטרדיול, שהוא סוג של אסטרוגן שחשוב ביותר לבריאות העצם, לרבייה, לצפיפות העצם, כמו שציינתי, ולבריאות העור. רמות קורטיזול,
שמודד את מצב הסטרס, ההורמון קורטיזול, שהוא הורמון הסטרס שיכול להשפיע על חילוף החומרים, התגובה החיסונית והבריאות הכללית. כמו גם יש בדיקות של פרופיל חומצות אמינו, שניתן להעריך את הרמות של חומצות האמינו החיוניות והלא חיוניות, שחשובות לבריאות השרירים, לתפקוד חיסוני, לבריאות מטאבולית כללית ועוד. כמו גם ישנו את הבדיקה של ציסטטין C, שהוא סמן לתפקוד הכליות שיכול להיות רגיש יותר מבדיקת קריאטינין מסורתית. כמו גם יש את הבדיקה פלזמה F2 איזופרוסטנס, שמודד רמות של סטרס חמצוני, המספק תובנה לגבי הנזק בתאים ותהליכי ההזדקנות. כמו גם יש את הבדיקה שציינתי של הורמון המין הגברי, טסטוסטרון, שחשוב מאוד לבניית מסת שריר, לצפיפות העצם, לרמות אנרגיה, לרבות גברים ונשים כאחד, יש לציין. כמו גם יש לבדוק את רמות הפרוגסטרון, שחשוב לבריאות הרבייה, לאיזון ההורמונים, במיוחד אצל נשים. וכמובן שאם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותי כאן בתגובות למטה ובשמחה אשיב לכם.